בוקר טוב. בוקר טוב! בוקר יום 2 לטיול הגדול, עוד לא התחלנו את הטיול הגדול, אבל זה טיול. איזה בוקר יפה ברומא, אה? הטיסה שלנו יוצאת ב3, השעה עכשיו 9:30, וקודם נשתה בקטנה קפה. יש לנו פה את האסטרו סמאש, כמו אסטרו. אנחנו פה בדרך לנמל התעופה. הנה, ואולי נלך לבית קפה הזה גם. וגם יש שם בהמשך, לא? וגם בהמשך יש. זה רסטורן. הלו. היום אנחנו נוסעים לשדה תעופה על האוטובוס. הנה הבויז, כל הגנג. חכה לנו טיסה מהגעת, אבל ששווה כל רגע וכל שנייה. והנה בדיוק אנחנו יוצאים. נגיע בעוד כשעה. ויאללה. בהצלחה לכולנו. אנחנו פה באמצע נסיעה, רק רציתי להגיד שלב בעברית למד ב' זה לב. לכן קוראים לי ליאובה. טוב, הגענו לשדה תעופה. עוד כמה שעות אנחנו מפליגים באוויר. ואין הרבה מה לעדכן היום, הטירוף מתחיל מחר. עלינו למטוס, אנחנו בדרכנו לטוקיו. זכיתי בפגישה עם הטייס, הנה הוא. תודה על עבודתך הנאמנה. Oh my god, it's first. It's gonna win. Let's go. Let's go. Let's go. פתאום לוקח מבחן יפנית עם עוד בחור פה. אבל אנחנו פה עוד שניה נכנסים. אריגאטו גוזיימאס! You have to try this. This is amazing. The best thing I've ever tried in Japan. It's the best. Oh my god. Take a big sip. I'm going back. What the hell? הגענו לשדה תעופה בטוקיו! ועכשיו אנחנו צריכים לפתור את התסביך של איך מגיעים ל-Airbnb שלנו. אז אני אעדכן. עומדים יפה, יש תור למטרו. אוי! נלך למצוא את המלון. טוב, ואלון מחכים לנו בדירה כבר. אנחנו עכשיו ניכנס ונראה. תראו את הסלע הזה, איך אתה שנותן שפריץ פתוח? וגם יש טופוצ'קי. סוגוינה! אנימה בלילה? חייב, אחי, פוד וורס. או עכשיו בגשם. הגיע הזמן לעשות שוואזי, מקבל את המיטות. יש לנו זה, מי שיוצא ראשון מקבל את זאתי, השני מקבל את זאתי, שלישי למטה, ורביעי נדפק. ועוד המזגן עליו. אוי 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 אוי. קדימה חברים. יאללה, הראשון שיוצא במיטה בת. במוי! יאללה, אני חייב לצאת, אני חייב את הקווין. יצאנו לצאת להשיג אוכל
ולחוות את העיר, וגם גשום וגם חם. המזג אוויר לא מוסבר. כן מוסבר, יש טייפון. יש טייפון. מוסבר מאוד. אז מן הסתם שירד עלינו גשם, אבל אנחנו עדיין לא אכפת לנו, ואנחנו פשוט נלך ונחווה את העיר. טוב, ישר מצאנו מקום, צילמתי סרטון כאילו פה, ואז נכנסנו לפה. והתפריט נראה פנטסטי, והכל עם תמונות גם שאין לנו מחסום השפה. יש פה בירה ב-300 ין, שזה מאוד זול. זה 8 שקל. מטורף. הגיע, תכף יביאו לליאור גם, אלון קיבל וגם לתום. פשוט נראה פנטסטי, אין מה להגיד. נעשה את מבחן הטעימה בקרוב. ליאור היפני, מה אומר? אוישי דס. אומאי. האוכל היה סגוי. ועכשיו אנחנו נמשיך ברחוב פה. צריכים להמשיך בכיוון הזה, ומקווה שנמצא משהו טוב ויפה. בדרך מצאנו את ה-7-11 הראשון שלנו. אנחנו עומדים להיכנס ולהתרשם. בין הדברים שהכי מדברים עליהם שצריך ללכת ליפן זה ה-7-11. האם זה זה? יש משקה מיוחד שאנחנו מחפשים. תום, אתה רוצה להסביר? המשקה זה סטרונג זירו. קוראים לזה סטרונג זירו, אבל אין בזה זירו בכלל. זה 9% אלכוהול. זה זה? נראה לי אנחנו ממש פה. הנה. עם אלכוהול? 9%. כל כך זול. לא 3 שקל. יאללה, בוא ניקח. בידינו הסטרונג זירו. כל הקנייה עלתה מחיר בדיחה, צרחות. Is it good? Is it good? באמת? זה 0%, נשבע לך, לא מרגישים את האלכוהול ושיט. מג'יק. וואו. כמו ספרייט, אחי. ספרייט, זה פשוט ספרייט. אלון, לא סתם קוראים לזה סטרונג זירו. יאללה. לא סתם קוראים. אחי, אתה לא מרגיש? כן? זה אלכוהול. זה עושה לך זירו, אחי. יס. אין סיכוי. טוב. יש סיכוי, היפנים האלה מעשנים משהו, ואני רוצה לדעת מה הם מעשנים. Take a sip, baby. Hell yeah! איזה רחוב יפני. מצאתי פח זבל. חבר'ה, זה לא מובן מאליו למצוא פח זבל ביפן. זה ממש לא מובן מאליו. תודה רבה. וואלה, מה הולך? וואו, סוגוי דסקה! The Tokyo Experience. זאת קומה 2 מתוך 6. יצא סקוגוי של רוברטו. ליאור יודע מה הוא הולך לעשות לגבי. מה, זה ככה פשוט מונח? וואי, הכינו לך... מה? איזה סכם. תזיז אותה מהר, תזיז אותה מהר. Come to papa. נו? תרים אותו? או. זה בחיים לא יעבד. הבנתי, זה צריך ליפול פה. עדיף שתקנה פשוט, אני אגיד לך אמיתי. אני מוסיף שתקנה את זה. יואו. מראה אותך? 20 שניות כמה אני אגיד. הנה. Hey, fuck you, Mario. I'm fucking crazy. I'm going crazy. I got this shit. No! Yeah, see, you can suck my dick. You can suck my dick. אוי, לא, הורס רייסינג, לא, כל היום הזה הורס רייסינג.
קומה 5, מודפאקה. איפה המיוזיק גיימס פה? וואו! וואו! מה? תן לו תמקוק, אחי, וואו! אחרי המשחק המייגע הזה, האולטימט היה יכול להגיד. וואו, סגוי, באנו לפוטובופס, לעשות קצת שיל, נעשה כמה תמונות, אני אצלם לבלוג. לא רוצה, לא רוצה את זה. זה מייקאפ. לא רוצה. לא רוצה. מרגש מייקאפ, אחי. מה זה ביבי? מה זה ביבי? זה לא סקלו. אני רוצה לבקש שזה השיט שלהם. באמת זה מה שהם אוהבות לעשות בהם. יש פה כאילו איזה שתי הפנים שמחכות לנו מחוץ לבוף. זה היה בדיוק, נשמור. עכשיו אני מלשם. שים בפאוט שלא יאבד. סגוינה! תום מנסה להשיג לי צעצוע. יצאנו מהארקייד. איך היה? נהדר. מה זה? מה זה? וואט? אוטופור. וואט? למי שמתעניין, נכנסנו לזארה, לא שווה, פה עושים סטייל יפני, יש פה את אותו קולקציה שיש בארץ, וגם זה אותם מחירים. אז הגענו פה לחנות רנדומלית. בסדר, יש פה 6 קומות, חברים. 6 קומות, ואנחנו הולכים לקומת האלקטרוניקה. יש פה 8 קומות, 2 מתחת לאדמה. אוי, יש שם איזה 3 נראה לי, לא יודע מה הולך פה. אנחנו הגענו, אולי נמצא פה מיקרופון אלחוטי לשפר את הוולוגים. כן, מאוד מצועצע. מה הולך פה? הם אמרו יש הרבה אורות בטוקיו. הייתי צריך לבוא לראות את זה. וואו, זה אינסופי. לא שמה אין. וזהו, חזרנו לדירה שלנו לא מזמן, די מזמן, השעה 2 בלילה ערכתי את הסרטון, עשינו קצת כביסה, ומחר עוד יום מעניין, אז